שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. אתם מוזמנים לצפות באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב, בדף הטוויטר שלנו, והיום אני עם אלחנן גרונר, הקול היהודי. שלום אלחנן. שלום יגאל, מה נשמע? מצוין, ברוך השם. אלחנן, חסות ומתחילים. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. אלחנן, תקשיב, הסיפור הזה שהעליתם פשוט מציג בדיוק את כל הבעיה. אנחנו חשבנו שאין להם כבוד למוסדות תחת יהודים, שאין להם כבוד לרבנים, אין להם כבוד בכלל ליהדות. מסתבר שהשמאלנים פשוט כנראה לא קשורים למזרח התיכון, כי הם הלכו לתמוך במוסלמים, איפה זה בדיוק, איך קוראים לכפר, אני לא מצליח להגות אותו. כפר אוריף, כפר המרצחים, הכפר של המחבלים שעשו את הפיגוע באלי. אז יופי, אז הם הלכו לתמוך בכפר, בערביי כפר אוריף, דקה אחרי הפיגוע, ובגלל ההתנהגות שלהם, חוסר ההבנה, חוסר הידיעה במי הם תומכים ובמה הם תומכים, הם הצליחו לגרום באופן מאוד משעשע, תלוי מי מסתכל, לפיתוריו של האימאם המקומי. בוא תסביר, תספר מה היה שם. נכון, היה את הפיגוע המחריד שכולנו זוכרים בתחנת הדלק באלי, בחומוס אליהו, ארבעה יהודים נרצחו, עוד כמה נפצעו, ומה שהיה חשוב לפעילים של תג מאיר, ארגון שמאל קיצוני, זה לערוך מסע בכפרים הערבים שבהם יהודים נקמו או ביצעו כל מיני פעולות אחרי הפיגוע, והם מגיעים לכפר אוריף, הכפר שמנה יצאו שני המחבלי החמאס האלה, לבצע את הפיגוע, והם מגיעים לביקור במסגד של הכפר. מסגד שאגב קוראים לו מסגד הריבת, הוא איזה מין האחזות איסלאמית כזאת, כמו המורביטת בהר הבית, וכי הוא קרוב ליישוב יצהר, אז הם קראו לו הריבת, והם נמצאים שם בתוך המסגד, יחד עם איזשהו שייח, ואז יוצאות תמונות ברשתות החברתיות של הכפר, ורואים שם גברת מפעילות השמאל, עם סמלה לא כל כך צנועה, ומתחיל זעם ציבורי מאוד מאוד גדול על אותו אימאם שמארח אותם, איך הוא נתן למתנחלים, ליהודים האלה, להיכנס למסגד. חלק מהפוסטים הם כותבים, הדם של השהידים עוד לא יבש, והם נותנים ליהודים להיכנס למסגד ולבזות אותו בצורה כזאת. אותו אימאם מעלה לרשת, עולה ללייב, שידור חי של כמה דקות, נאום התנצלות, שאומר, אני לא ידעתי, אמרו לי שבאים עיתונאים, אמרו לי שבאים מטעם המועצה. בוא נראה את זה, יש לנו את הסרטון שלו, נכון? בוא נראה את זה. נתנו לדבר בעד עצמו. בדיית אני יוהל חיב בהד הווידאו הוא וידאו תווضיחי לווضע המוזרי הלבי חסל ליום ולבי סאקולו לאן والله על מה אקולו שהידו הזה כתאב אללה אוקסם עלי לסאר יא אכואן תסל פיי אחד אעضاء المجلس وهو السيد عبد الحكيم فقال لي انه في بدهم يجوا الصحافه يصوروا الاعتداء على مسجد الرباط على اساس يقدموا شيء من المساعده للمسجد من ناحيه ترميم من ناحيه حمايه امور زي هذا فكنت اقول اهلا وسهلا لانه قبل فتره كمان اجوا صحافه فلما فتت على المسجد تفاجات انه في جايين مجموعه من الاجانب واليهود باللبس اللي انتم شفتوه طبعا هذا الامر اللي صار هو امر يعني مغزي وامر حرام وامر مخجل وانا حقيقه يعني ادركت خطوره الامر لما انتبهت وشفت يعني اوضاعهم بهذه الصوره واول ما استوعبت حقيقه انا كنت مصدوم يعني تقدروا تسالوا اللي هو ابو اسامه عصام الصفد عصام اتصل علي اول ما صار الحادث قلت له تعال شوف الوضع مش عارف اتصرف واول ما استوعبنا الموضوع قلت لهم يا عمي ما بصير تضلكم واخرجناهم اللي صار يا اخوان خطا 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 وانا اقر انه خطا لكن الله يشهد والله يعلم انه انا لا كنت اعلم انهم هذول بدهم يجوا يهود ولا مستوطنين ولا كفره ولا بعرف اي شيء اتفاجئت ولا هم هاي المجموعه داخل على المسجد سالوني كم من سؤال وانا حقيقه انا ما مستوعب الوضع اللي قاعد بيصير جوا نو اليهودين الكفرين اللي اجوا من خوف ريشمان بتل ابيب ايزه يوفي
כן, אז יפה, הוא מעלה את הסרטון הזה, ואומר, חברים, אני לא ידעתי שיבואו מתנחלים, כופרים יהודים, זה הוא אומר על פעילי השמאל שבאים ללקק להם שם בכפר המחבלים, ואז לא עזר לו, יום למחרת, ממש כל הרשתות שם גואשות, כל הכפר וחילופים, ונהיה הצד שהוא אוהד את האימם הזה ואומר, זה המועצה שמה, והמועצה, ראש מועצה מאשים אותו, וכולם שם חרבו דרבו, ואז מפטרים אותו, הוא מודיע בבוקר, בעקבות האירוע מפטרים אותו, אנחנו מפרסמים את זה, ואז אנחנו גם מגלים שמי אותה גברת שיצרה את כל השערה בלבוש הלא צנוע שלה, מדובר בשירה ססון, ברך לי שם המשפחה השני שלה, סמנכלית הקרן החדשה לישראל, לא פחות. איך אמר לי מישהו, מילא זה שהם לא מכבדים בתי כנסת, זה אנחנו יודעים, אבל מסגד הם אפילו לא מכבדים, אז זה ככה מגיע וזה פשוט ממחיש, אגב הסיפור הזה עוד ממשיך להתגלגל, הוא מעלה פוסטים וחלק בידו וחלק נגדו ויש שם שערה בתוך הכפר עד עכשיו, והסיפור פשוט ממחיש איך הפעילי שמאל האלה פשוט לא מוכנים להסתכל למציאות בעיניים, הם באים להגיד להם כמה אנחנו אוהבים אתכם וכמה צריך דו קיום ומעלים אחרי זה איזשהו פוסט, והשייך הזה אומר אתם יהודים כופרים, לא משנים אתם ימנים, שמאלנים, מתנחלים מיצר, או אנשי הקרן החדשה מ... אני לא יודע איפה היא גרה. הוא קורא להם מתנחלים, גם תל אביב זה התנחלות, הוא אומר את זה בריש גלי, הוא לא מתבייש. אז אנשי חמאס, כן, המחבלים שיצאו מהכפר אוריף הם אנשי חמאס. מבחינת חמאס, כל ארץ ישראל היא וואקף איסלאמי, לא משנה דיזינגוף או גבעה בשומרון. והם מסרבים לראות את זה. והוא גם אומר שהם גירשו אותה מהמסגד, אני לא יודע אם הוא צודק או שהוא אומר את זה רק כדי לחסות על עצמו, ככה וככה באמת רואים את הפשוט מומחש, עצימת עיניים של פעילי השמאל, שפשוט מסרבים לראות את המציאות ואיך הערבים רואים אותם, אותי ביצר, אותם, את פעילי השמאל. תשמע, אני יכול ככה, מספר הערבים שהספקתי לדבר איתם ביהודה ושומרון, אני יודע דבר אחד, הם הרבה יותר מכבדים אנשים כמוני וכמוך, מאשר הם מכבדים את פעילי השמאל, זה ניכר בכל שיחה איתם, הם מעדיפים בן אדם שיודע מי הוא ומה הוא, מאשר מישהו שמנסה להתרפס ולהתלקק, וראינו את זה ממש בסיפור הזה, זה פשוט זועק לשמיים. לחלוטין, לחלוטין, גם... אתה יודע, גם יש לך אויב, הם רואים בנו אויב, אבל הם מכבדים, כמו שאתה אומר, הם רואים את הערכים ורואים ומבינים אחד את השני, להגיע ככה למסגד, זה כל כך, היא באה לטעון שחיללו את המסגד, אז היא באה למחות על חילול המסגד, וחיללה את המסגד יותר ממה שהמתנחלים כביכול לטענתה חיללו. טוב, זה בגלל חוסר ידיעה, זה בורות ונבערות, אנשים שמתיימרים לעשות שלום במזרח התיכון אין להם הבנה איך נראה ואיך מתנהג הבן אדם שגר מטר מהם, אז זה באמת הזיה. אלחנן גרונר, תודה רבה. תודה לכם. אתם מוזמנים כמובן להמשיך ולצפות בנו באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב ובדף הטוויטר שלנו. תודה ויום טוב. כ-750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.